שלום וברוכים הבאים לערוץ של אנג'י טיפוח בטבע. שמי אנג'י ובסרטון הזה אראה לכם איך להכין שמן ארומתרפי בסיסי לעיסוי שמתאים לרוב סוגי העור. בסרטון הזה בחרתי להכין שמן עיסוי בריח לבנדר למונגרס. הוא מתאים למבוגרים ולאנשים שאין להם מחלות כרוניות ברקע. את השמן ניתן להכין עם כל שמן אתרי אחר. המטרה של הסרטון זה להראות את המתכון הבסיסי ושלבי עבודה להכנת שמן עיסוי. אז נתחיל. חומרי הגלם שנצטרך למתכון שמנים אתריים. אני בחרתי בלבנדר ולמונגרס. כבלנד שיהיה בתוך השמן, בנוסף ויטמין E צמחי ושמן נסע. בשמן הזה בחרתי להשתמש בשמן שקדים מתוקים כבסיס לפורמולה. אפשר להחליף אותו בשמן זרעי ענבים. שמן שקדים וזרעי ענבים אלו שני שמנים כלילים המתאימים לרוב סוגי העור, לכן יתאימו לרוב האנשים. הם מאוד נוחים וקלים לשימוש בפורמולות ובמריחה על הגוף. הכלים שנצטרך להכנת שמן עיסוי: כלי לשמן עצמו, אני בחרתי בבקבוק עם פיפטה בנפח של 30 מיליליטר, אז כל המתכון מבוסס על נפח של 30 מיליליטר. בשלב הראשון אוסיף לתוך הבקבוקון את השמנים האתריים לבנדר ולמונגרס. במקרה שלכם זה יכול להיות כל שמן אתרי או בלנד שמנים אתריים שאתם תבחרו. אני בחרתי בבלנד הספציפי הזה. חשוב לוודא שהם משתמשים ב1-2% שמן אתרי בפורמולה. מדובר במוצר קוסמטי, זה לא מוצר טיפולי, ולכן מינון השמנים אתריים חשוב מאוד. אם אין לכם ניסיון עם שמנים אתריים, ההצעה שלי זה להתייעץ עם מישהו שמבין או ללמוד קורס בסיסי על שימוש בשמנים אתריים. זה שמן אתרי לבנדר, אחד האהובים עליי מחברה שאני מאוד אוהבת. ואני אוסיף גם את הלמונגרס. אחרי שהוספתי את השמנים האתריים לבקבוקון, ערבבתי קצת בתנועות סיבוביות. זה הזמן להוסיף את השמן נסע שלנו. והמרכיב האחרון של הפורמולה הזאת זה שמן ויטמין E צמחי. יש לו צבע. לאחר שסיימנו להכין את הפורמולה, לנער מעט. בגלל שנשפך לי קצת שמן, שזה משהו שיכול לקרות, אני אנקה את זה עם אלכוהול. נגב אותו טוב טוב. ועכשיו כל מה שנותר זה להדביק תווית עם שם המוצר ותאריך וליהנות ממנו. ככה השמן נראה אחרי ששמתי עליו תווית. מקדימה זה הלוגו שלי בגלל שזה מוצר שהולך למכירה. מאחורה זה הרכיבים, תאריך הכנה. זה נותן לי אינדיקציה מתי הכנתי את זה, גם כשאני אכין לעצמי את השמן עיסוי שהוא לא מיועד למכירה, אז תהיה עליו מדבקה כזאת עם הרכיבים, עם התאריך, שיהיה נורא ברור ולא יהיה בלבול כמה זמן השמן הזה אצלי ואם הוא פג תוקף. אז זהו, זה הכל. ככה אני מכינה שמן עיסוי בסיסי, ומקווה שאתם תכינו גם משהו שהוא לטעמכם, ותספרו לי בתגובות אם הכנתם ומה הכנתם ואיך היה לכם. אהבתם את הסרטון הזה? מוזמנים לעשות לייק, לשתף ולעקוב אחריי כדי שתקבלו תכנים דומים ראשונים. מוזמנים לעקוב אחריי בפייסבוק ובאינסטגרם, שם מתפרסמים תכנים דומים בקשר לרוקחות טבעית, לייפסטייל וכל מה שביניהם. רוצים ללמוד להכין את מוצרי הטיפוח שלכם לבד בבית? יירשמו לאחד הקורסים הדיגיטליים שלי ותלמדו להכין מוצרי טיפוח טבעיים עוד היום. תודה רבה על הצפייה, ביי!